פרק שני. היי לכם, תודה שחזרתם לפרק השני מתוך 12 פרקים בסדרה שמלמדת כיצד להתנהל במקצועיות ובאחריות בשוק ההון. בפרק הזה אתם הולכים להבין איזה סוג משקיע אתם. ראשית, יש שלושה סוגי סוחרים, אסביר בקצרה מה ההבדלים, ולאחר מכן אתן את דעתי האישית מה כל אחד ואחת מכם צריך לשים אליו לב. הסוחר הראשון, אינם סוחרי הטווח הארוך. אלו אנשים שמנתחים את החברות ומאמינים במוצרים שלהן. פרק הזמן של ההשקעה יכול לנוע בין מספר חודשים למספר שנים. הסוחר השני אינם סוחרי הסווינג. משקיעים במניה בין מספר ימים למספר שבועות. הסוחר השלישי אינם סוחרי הדייטרד. סוחרים תוך יומיים. קונים עסקה לכמה דקות או שעות וסוגרים את העסקה באותו היום. אתם רוצים לדעת מה דעתי על שלושת הסגנונות? אז ככה, סוחרי הטווח הארוך צריכים לקחת בחשבון שאי אפשר כל רגע לראות האם המניה עלתה או ירדה, כי זה מאוד קשה מנטלית. סוחרים לטווח הארוך צריכים לשאול את עצמם, אם אני מסתכל כל יום על המסך ורואה ירידות, האם אני נלחץ? אם התשובה היא כן, אתה צריך להבין שסגנון מסחר לטווח הארוך יכול להיות יותר קשה עבורך. סוחרי הסווינג, אלו סוחרים שמנסים לתזמן את השוק על פי אינדיקטורים כלכליים וטכניים. הם יכולים למשוך את העסקה ממספר ימים ועד למספר חודשים, כדי להגדיל את הרווח באותו אחוז הסיכון. קולטים להישאר עם אותו אחוז סיכון ויכולת להגדיל את פוטנציאל הרווח. אלו שקשה להם לראות מניה שמתרסקת ולהשאירה בתיק ההשקעות, עדיף להם להיצמד לסגנון המסחר של הסווינג, כדי לשמור על היכולת לפעול בכל זמן נתון ולהגן על תיק ההשקעות באופן מיידי. סוחרי הדייטרד לא חייבים כל יום לבצע עסקה, למרות שזאת ההגדרה על פי הספרים. בשוק תנודתי וחסר כיוון, סוחרי הדייטרד יכולים לנצל את התנודות במהלך יום המסחר כדי לדעת בסוף היום האם הם הרוויחו או הפסידו. אלו שואבים ריגוש מיידי התחברו יותר לסגנון המסחר שבדייטרד. אך חשוב לי לחדד שסגנון מסחר זה מחייב המון מקצועיות ולא מתאים לכל אחד. לסיכום, כל אחד חייב להכיר את הצדדים המנטליים שחבויים בו, ולאחר מספר עסקאות בודדות אני מבטיח לכם שאתם תדעו לבד מה יותר נכון עבורכם. כל משקיע חייב להכיר את כלל האפשרויות הקיימות בפניו ולפעול לפי מצב השוק. ככל שאתה יותר פתוח לגיוון סוג ההשקעה, כך הסיכויים שלך להצליח יעלו, בדיוק כמו שנכון לפזר השקעות ולא להשאיר את כל הביצים בסל אחד. מקווה שהצלחתם להבין איזה סוג משקיע חבוי בכם. נתראה בפרק הבא שבו אדבר על חמשת השלבים שחייבים לעבור כדי להתחיל בשוק ההון באחריות.